אני ואיגור נפגשנו, מנהל קבע לשנינו גיג באותה שעה, והגענו ביחד. אז הוא אמר, אתה מדבר, והוא מנגן, מה זה משנה? תעלו על הבמה ותעשו את זה ביחד כבר. לערב הזה אין שום עתיד, למה לא נודה בזה כבר מעכשיו? אני לוקח את איגור לבתי קפה, לבנקים, הלוויות. זה נכון שזרמתי עם לילך, אבל זה לא אומר נאה שבגעתי בך כשאת לא איתי. רכשוש בלבבי אומר שאני רק שלך, עם רות נפגשתי כי אסיז. גם באוסנת יש קצת ריגוש באזור, אך יום אחד עוד נתחתן בפריז. כן, זה סתם קשקוש. אתם יודעים למה ישראלים לא נוסעים להאיטי? כי הם חושבים שהם היו שם. אולי ניסע להאיטי? אוקיי, איך שם? לא יודע, לא הייתי. אולי תחליט, הייתי, לא הייתי? טוב, בוא ניסע לתהיטי. אני באמת תהיתי, מתי תגיד את זה? די עם השטויות, יאללה, בוא ניסע לאלת. בואי נמלט מן המעם, מן האוברדרפט והחובות. בואי נשלם הלילה חודש שכר דירה. בואי לאילת, לאילת. אם אתה בפקקים מתייבש, בוא תרגיע, אתה תגיע, אל תתייאש. מתבקש לשלם לכביש 6. צא בכפר סבא, גם צור יגאל סבבה, וגם כוכב יאיר עם אבא שלך עשיר. תראה גבעת עדה, קפוץ לג'לג'וליה, קסם וקלקיליה, לאבות חביבה, טייבה, רעת, בקה אל גרבייה. יש אנשים שמשחקים איקסבוקס בטוח, אז תדעו לכם שיש משחק אחד שאם אתה מקדיש לו כאילו ממש כל מה שיש לך יומם ולילה, אתה מגיע לשלב מתקדם בו האישה והילדים עוזבים את הבית. הלך לי המחשב אתמול. אל תלך עכשיו, זה מסמך חשוב, וכל עולמי יחרב לבלי שוב לשחזר את זה. אין לי שום סיכוי, תן לי רק שנייה לעשות גיבוי. חברה שלי ביקשה ממני, כאילו, ככה אמרה לי, תשמע נתן, אתה יכול אולי להיות קצת יותר קשוח במיטה? אז אמרתי לה, בסדר, אין שום בעיה, ואז אתמול היא רצתה כזה שנעשה סקס, ואמרתי לה, לא! חברה שלי, היא כל כך חננה, שהיא אומרת חננה. ג'קוזי בשקיעה, לא בשבילי, ספינת האהבה, לא בשבילי, אם זה הכל משחק, כמו גלגל ענק, עדיף לשמור מרחק, זאת דעתי. הכל התחיל מה זה יפה, אבל בסוף הרבה מדי סתירות יצא לחטוף. עם כל סיפור נפלא נגמר בחתור טה-טה-טה-טה. זה כנראה לא בשבילי. שאלה, אם רוצים שלא נאכל בלילה, למה יש אור במקרר? בסבי ישנה חצר ועץ אחד נפלא בה, אין כמוהו בעולם, כך אומר לי סבא. לא פירות עליו צומחים, כי הרי ממלא הפירות סופם לרקוב, מי צריך את אלה? אני אקנה בובה מקומי שתהיה שלי, בובה שאף אחד לי לא יגנוב, וגם עם כל הגברברים יזרקו למבטים, אבל על אף אחד היא לא תשים. כשאבוא הביתה היא תמתין לי, והיא תהיה הכי נאמנה, כי כבר עדיף בובה מגומי שתהיה רק שלי.